זה ממש מרגש שהם נפגשים. גם אנחנו נפגשות סך כל יום. והם פעם מחזור ממחרת, מי יודע. זוכרת אותה, ממש כן. ואני לא כל כך. אבל אני בטוחה שהם חמודים, גם עכשיו. מעצבנים, בטוחה שהם מצליחים. אולי יודעים שהם מצליחים אותם. תהנו, מחזור ממ"ח. שמחה בשמחתכם על ההחלטה לקיים פגישת מחזור בחלוף 25 שנים. בשנים בהן ריכזתי ואף חינכתי 2 כיתות, לא פחות ולא יותר. ניסיתי בכל כוחי לעודד אתכם ללמידה והצלחה בבחינות ובתפקוד היומיומי, להקשיב ולהיות נוכחת לצרכים האישיים של כל אחד ואחת מכם. עם זאת, מתן דגש על חינוך ועל הערכים, ולא אחת על חשבון הלמידה, מתוך הסתכלות ואמונה בחשיבותם. יצאנו יחדיו לפגוש נוער בשדרות, בילינו יום תרבות בסוזן דלל, וכמובן יצאנו לטיולים שנתיים בצפון ובדרום. ואף לא נשכח את נשף החורף המקסים שהיה לנו. בכל עמדתם בכבוד, ועל כך הייתה גאוותי. בעיון בספר המחזור ובמילים שכתבתי לכם לפני שנים, אפשר לחזור ולקרוא אותם ולהאמין בהם גם היום. כי איך מחנכים בעת ובעונה אחת להישגים, למימוש היכולות עד קצה גבול השמיים, ומשתדלים לתת לילדים הכל, לעודד אותם, להשיג ולהפגין את מלוא כוחם, כי העתיד פתוח לפניהם ומחכה להם. בטוחה אני שיש שכר להשקעה שלכם ושלנו המורים בכל התחומים, ושכל אחד ואחת מכם יצא אל העתיד ומצא את דרכו, והצליח לממש את עצמו ואף להנחיל לדור העתיד. תהנו מהביחד הערב, ושהזיכרונות הטובים מאותם ימים תמיד ילוו אתכם עם תחושת גאווה, סיפוק ואהבה. להתראות. שלום, שלום, איזה כיף, איזה תענוג, תודה על הזכות להגיד לכם כמה מילים כאילו אני בהתרגשות. אני מניחה ומקווה שגם אתם. אני יכולה להגיד לכם שבאופן אישי, ממש באופן אישי, פגישת מחזור יכולה להיות משהו משנה חיים, אז אני ממש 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 מקווה שלמישהו מכם אולי זה באמת יקרה, אולי יותר מזה. אז מה אני זוכרת מכם? קודם כל הייתם המחזור הראשון, ואפשר גם להגיד האחרון, שזכיתי ללוות לאורך כל 3 שנים בתיכון, וזו באמת הייתה זכות מאוד גדולה. וכמובן שבעיניי הכיתה שאני חינכתי באופן אישי הייתה הכיתה הכי טובה במחזור. אני חושבת שאין על זה שום ויכוח מכל צורה שהיא. אני זוכרת בעיקר, אני חושבת, את התחושה החזקה של חצי תיאטרון וחצי לא תיאטרון, ולפעמים הייתה איזו תחושה סמויה כזאת של איזו תחרות או משהו על מי אכפת לי יותר ואת מי אני אוהבת יותר, אבל אני מניחה שעם הזמן הבנתם שזה לגמרי כולכם הייתם באמת כיתה נדירה מיוחדת עם המון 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 איכויות. מעניין איך אתם מסתכלים על העולם היום ומה אתם זוכרים. העולם כל כך השתנה. אני זוכרת שאז בדיוק היה העידן של תחילת הנוקיות. זה הפרופורציות שלי לגבי איזה שינוי עברנו בעולם מאז. ברור שיש עוד הרבה קצוות. זהו, אני אשמח גם לקבל איזה דרישת שלום מכם על איך היה לכם במפגש ואיזה זיכרונות עלו ובכלל, בגדול דרישת שלום. גם נורא מסקרן לראות
לאן התפתחתם ולאן השנים האלה הובילו אתכם. אין לי ספק כמעט מרובות ההפתעות והדברים הלא צפויים, מאשר כל מיני דברים שידענו שממש כתוב בספר מחזור מישהו יהיה כזה וכזה, ובסוף זה לגמרי לא. אז באמת, באופן אישי אני אומרת, א', שתהיה לכם דרך הצלחה והמשך ל-25 שנה הבאות לפחות, ממש ממש הכי חשוב זה מאושרות. ואני אשמח מאוד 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 לקבל גם מכם בחזרה דרישת שלום. יקיריי, י"ב 2, 8 האמיצים, הגיבורים ולעיתים גם קצת המעצבנים, באהבה כמובן. טל, שחף, דרור, יוסי, מקסים, אלי, רז ואסף. מי המאמין שחלפו כבר 25 שנה מאז שהיינו יחד כיתה. כן, רק 8 בנים, כיתה שלמה שיכולה להיכנס למונית שירות אחת כולל המורה. כבר אז, בשנת 2000, היה ברור שזו לא סתם כיתה, זה היה פרויקט מיוחד של הטבע והמערכת החינוכית. חבורה שכללה מוח, ליצן, פילוסוף, מנהיג, עקשן, טכנאי שמשעשע סדרתי, ובוא נודה גם אחד שתמיד מאחר. למדנו, התווכחנו, צחקנו, ולפעמים גם עשינו שיעורים. אז הנה נפגשים שוב, לא עוד תלמידים, אלא אנשים עם סיפורים, קריירות, קרחות, ובתקווה עדיין עם אותו ניצוץ שובב בעיניים. ואני עדיין מתאושש, אבל מלא גאווה מכם. המחנך של הכיתה הקטנה ביותר, עם הכי הרבה רעש, אבל אהבה אינסופית. זה וגביזה. כל הכבוד. קודם כל, תודה לכם שהשארתם את עולמנו כפי שהוא היום, למרות באג 2000, והצלחתם להתגבר עליו ולשמור עלינו, אז תבורכו. דבר שני, תדעו לכם שאתם אחד המחזורים האחרונים שעוד אפשר היה לדבר עם מישהו. לא רק לשלוח הודעות לתקתק זה, ממש לדבר. ודבר אחרון, רגע, הנה, מה שאני רוצה לאחל לכם. תמשיכו להשתמש בזה, בעיפרון. תכתבו לבד, תחשבו, תחלמו, תהגו, לא יודע מה, כן? תהיו קצת כמו שהייתם פעם, ואז זה יהיה נפלא. אז תודה, שיהיה לכם המון חגיגות, רק תהנו, והמשך מוצלח. ביי מיורם. היי, לכיתה המופלאה שלי, י"ב 8. וואי, איזה כיף להיזכר. 25 שנה, איך זה כבר עבר? אז כולנו התבגרנו מאוד. ואני מקווה שאתם באמת ממריאים לשחקים כמו שציפיתי מכם. הייתם מגוונים, מעניינים, כל אחד והיכולות המופלאות שלו. כדורסל, חוכמה, מחול, קראטה, מה לא, מחשבים, הכל היה איתכם. היה לי מעניין, כמו שסיפרתי לכם ולמדתי מכם המון. מקווה שמשהו נתתי מעצמי, כמו שניסיתי, ומתה לראות אתכם, מסקרן אותי, אז תהנו לכם. איזה כיף מחזור מנחת, שמעתי שאתם עושות עושים כנס מחזור. איך זה שלא הזמנתם אותי? עכשיו אני יותר יפה ממה שהייתי פעם. אבל כל הכבוד לכם, אני שמח שאתם עדיין בקשר, איזה יופי. אתם תתלבשו יפה ותשלחו לי תמונות וסרטונים מהפגישת מחזור שלכם, ותתביישו לכם שלא הזמנתם אותי. אבל אני אוהב אתכם ותמשיכו לעשות חיים.